נמו הוא זמר א-בינארי שנבחר לייצג את שוויץ בבחירה פנימית, הוא יבצע את השיר המעולה, The Code, והוא יתמודד בחצי הגמר השני של אירוויזיון 2024 שיתקיים ב9 במאי במלמו, שוודיה, שם הוא יתחרה נגד עדן גולן כבר בשלב חצי הגמר. השיר נכתב על ידי מספר יוצרים שמוכרים מאוד לעולם האירוויזיון, וביניהם לינדה דייל שכתבה את Queen of Kings שייצג את נורווגיה בשנה שעברה. כולכם מכירים. השיר עוסק במסע הגילוי העצמי של נמו וקבלת הזהות א-בינארית שלו. המילים עוסקות בהשתחררות מהנורמות והציפיות החברתיות, אימוץ האני האמיתי של האדם ומציאת שלווה והגשמה פנימית, וכמובן שוויץ ממוקמת כרגע במקום הראשון בטבלאות ההימורים. האם שוויץ תזכה באירוויזיון לראשונה מאז 1988? נזכיר רק שבפעם האחרונה ששוויץ זכתה, הנציגה שלהם הייתה סלין דיון. נתחיל עם אופק, למרות שאני לא בטוח שזו בחירה נכונה. אופק, מה חשבת על השיר כששמעת אותו בפעם הראשונה? האמת שבפעם הראשונה שמעתי אותו בדרך מהצבא הביתה, והייתי קצת עייף, וזה עוד יותר הכניס אותי לקצת דיזיות כזאת, כי באמת לא הבנתי מה אני שומע, זה אופרה, זה פופ, מה זה? וכן, זה לא ברור, זה פשוט לא ברור, זה מיקס, זהו, שזה לא ברור, זה מיקס מסוים של סגנונות, דירקתי אותו די באמצע הטבלה, אני לא כזה שונא אותו כמו שאתם חושבים, הוא מקום בערך 17 שלי, משהו כזה, שוב, אני פשוט לא מצליח להקל אותו, הוא מבחינה ווקלית אין ספק שהשיר באמת מראה את היכולות שלו, אבל שוב, אני לא חושב קודם כל שזה יזכה באירוויזיון, לאנשים יהיה יותר מדי קשה להקל את זה, וזהו, כאילו, זו דעתי על השיר, הוא מיקס מסוים והוא די קשה לעיכול. שחר, מה את חשבת כששמעת אותו פעם ראשונה? אני מהשמיעה הראשונה הייתי כזה, מה הולך כאן? אבל עדיין בטון של אני אוהבת את זה, כאילו, וכששומעים את זה יותר ויותר, אז עוד יותר, זה רק מתגבר. מהשמיעה הראשונה הצלחתי לקלוט את זה, אמנם בעיקר לקראת הסוף, אבל עדיין הייתי כזה, וואו, כל שנייה משהו חדש, משהו מיוחד, והוא חייב להחליף סטייל, זה דחוף, חייבת לציין, כל בפרי פארטיז, כי זה לא מתאים להופעה פשוט, זה פשוט לא מתאים להופעה, אבל וואלה, אני חושבת שהוא יגיע טופ 3. טוב, האמת היא שכשאני שמעתי את השיר הזה, באמת בפעם הראשונה הוא באמת היה מאוד מאוד מבולגן ומפוזר, וגם אני לא הצלחתי להקל אותו משמיעה ראשונה, אבל בפעם השנייה, אוקיי? כבר בפעם השנייה, כאילו אתה מתחיל לחבב את הדבר הזה ואתה אומר, וואו, איך הדבר הזה הולך להתחבר ביחד לביצוע אחד על הבמה במלמו. אני כן ראיתי את הביצועים שלו בטלוויזיה השוויצרית, אם אני לא טועה, וגם ראיתי את הביצוע שלו במדריד, ולדעתי זה היה מושלם, הוא שר מדהים, הביצוע הקולי שלו מטורף, ממש מטורף. זאת אומרת, אני חושב שזה מה שגרם לו לטפס מהמקום השלישי למקום הראשון בטבלאות ההימורים, היכולות הווקליות שלו, אז אני לא יודע מה שמעת אתה אופק. זהו, זה מה שאני חושב, ואצלי כמו שאמרתי, יש לי באמת הרבה מאוד ציפיות מהשיר הזה. אופק, מה אתה חושב על ציפיות מהזמר? זאת אומרת, הוא כרגע מקום ראשון, אתה לא חושב שהוא יגיע למקום הראשון, לפי מה שאני מבין. לא, אני לא חושב שהוא יגיע למקום הראשון, יכול להיות שהוא יתמקם איפשהו בטופ 5, אבל כן, לדעתי זה לא שיר זוכה בשום מצב, יש שירים שאני רואה הרבה יותר מסוגלים לזכות ממנו. שחר? אני חושבת שהוא יגיע לטופ 3, לדעתי טלי צריכה לזכות, אז אני נשארת שם. אוקיי. אני כן חושב שהוא יהיה מקום ראשון או שני, אני לא רואה אופציה אחרת. תכננתי לשאול אם אתם חושבים שהוא יעלה לגמר, אני חושב שכולנו מסכימים שהוא יעלה לגמר, נכון? חד משמעית. כן. אוקיי. אופק, אתה אמרת שהשיר מדורג אצלך בדירוג שלך מקום 17, נכון? משהו כזה. שחר אצלך? אני עכשיו מסתכלת. אצלי, רק שנייה. תראי, בינתיים יש לכם שאלות לגבי השיר השוויצרי, זה הזמן לכתוב בצ'אט.
מקום רביעי. כן. אוקיי, אז אצלי הוא מקום ראשון, אני לא יודע אם אני באמת הולך להצביע לו, כי זה מאוד מאוד תלוי בלייב, אני גם כמובן לא אוהב את הדעות הפוליטיות שלו ואיך שהוא התבטא לגבי המצב הזה של ישראל, אז זה קצת מוריד לי. אני מנסה לעשות את ההפרדה הזאת בין הפוליטיקה לשיר, אני למען האמת לא מצליח, אז זה ככה קצת מפריע לי אישית, אבל הוא אצלי כרגע מקום רביעי. חברים, יש לכם שאלות בצ'אט לגבי שוויץ? זה הזמן, שחר, תעדכני אותנו אם את רואה איזשהו משהו, ואם לא, אנחנו נעבור. אבי, אצלך הוא ראשון, אצלי הוא רביעי. מה אמרתי? אמרתי משהו אחר? אצלי הוא מקום ראשון. אמרת אצלי הוא מקום רביעי. אז לא, אצלי הוא מקום ראשון. אבל אני לא יודע אם אני אצביע לו עדיין, סורי. לגבי הצ'אט, יש משהו בצ'אט, זה מה שקורה כשמנסים לעשות הרבה דברים במקביל. יש משהו בצ'אט, יש פה שאלה, כן, אם אנחנו חושבים שהוא יהיה אצל השופטים מקום ראשון, אז לכל אלה שאומרים שאני לא הולך עם הדעה הרווחת, יש מצב שהוא יהיה אצל השופטים מקום ראשון, את זה אני כן רואה יכול לקרות, אצל הקהל הוא לא יהיה לדעתי, וזה לא יספיק לו כדי לזכות, אבל הוא בהחלט יכול לזכות בהצבעת השופטים. יש פה עוד שאלה, בת שבע שואלת מה בדיוק הוא אמר על המצב. מישהו רוצה לפרט לה לגבי המכתב, הסיכה? נמו הוא עונד את הסיכה להפסקת אש בין ישראל לחמאס, כן, האדומה. כולנו יודעים את המשמעות האמיתית של זה נראה לי, עם הידיים. כן, אוקיי, לא ניכנס לזה כי זה לא הפרשנות לא ניכנס לזה. לא חשוב, בוא נגיד שזה מאוד מתייפייף סך הכל, זה קצת יותר חד צדדי, אבל סך הכל הוא התבטא בניטרליות. אגב, חשוב לי להוסיף שנמו עוקב אפילו מלפני שנבחר, עוקב אחרי עמודים שמתנגדים לקיומה של מדינת ישראל באינסטגרם, הוא עוקב אחרי עמודים שקוראים לישראל פלסטין הכבושה, כל מיני כאלה. כן, תעיינו, תחפשו בזמנכם החופשי, כן.